ויגן פרנדלי היא עמותה רשומה ללא מטרות רווח, הפועלת במרץ לקידום ושיפור אורח חיים טבעוני בישראל. פרויקט הדגל של העמותה הינו פרויקט סימון המוצרים שהחל רק לפני מספר שנים, אולם כבר היום ניתן לראות אלפי מוצרים מסומנים בכל רחבי הארץ. בשנים האחרונות מגמת הטבעונות בעולם התחזקה באופן משמעותי. התחזקות זו ניתן לייחס לעלייה ניכרת במודעות לבריאות, איכות הסביבה ושמירה על זכויות בעלי חיים. שלושה תחומים שקשורים קשר הדוק לאורח החיים הטבעוני. בין השנים 2012 ל-2015 זינק מספר הטבעונים בישראל מ-60,000 לכ-400,000, והיום הם מהווים כ-5% מהאוכלוסייה. ישראל הפכה בתוך 3 שנים בלבד למדינה הטבעונית ביותר בעולם. ביטוי למהפכה הטבעונית בישראל ניתן לראות במספר פרמטרים. ב-2014 יצאו 3 סקרים שונים עם ממצאים דומים, המעידים על התחזקות המגמה הטבעונית. באחד מהסקרים מצא מכון פאנלס כ-5% מהאוכלוסייה טבעונים, 8% צמחונים וכ-23% הפחיתו את צריכת הבשר שלהם בשנים האחרונות. אינדיקציה נוספת לנסיקת הטבעונות בישראל ניתן לראות במדיות השונות. מספר אוהדי הדפים הטבעונים במדיה החברתית קפץ בתוך 3 שנים מכמה עשרות אלפים בודדים ללמעלה מ-200,000. מספר החברים בקבוצות הטבעונים השונות זינק אף הוא מ-10,000 ללמעלה מ-100,000 חברים. גם התקשורת לא נשארה אדישה לגל הטבעוני, ואכן ניתן לראות כי בשנים האחרונות יצאו מאות אייטמים וכתבות תחקיר בנושא, החל מחשיפת אדום אדום וזוגלובק ועד הזכייה של טל גלבוע באח הגדול. ואם כל זה לא מספיק, לאחרונה תל אביב נבחרה לעיר הטבעונית בעולם. פרויקט הויגן פרנדלי החל כמתן תו ויגן פרנדלי לבתי עסק שסיפקו תפריט טבעוני עשיר ומגוון. כבר היום ניתן למצוא את תו העמותה בקרב 500 עסקים בכל רחבי הארץ, ביניהם הרשתות המובילות בישראל. קפה גרג, קפה ג'ו, קפה נטו, דומינוס פיצה, עגבנייה, פיצה פרגו, אייסברג, וניליה ואלדו. עמותת ויגן פרנדלי מקיימת לאורך השנה אירועי ענק שבהם משתתפים עשרות אלפי חוגגים. המנגל הטבעוני, פסטיבל שבועות, הקונגרס הטבעוני, וכמובן הויגן פסט, שהפך לפסטיבל הטבעוני הגדול בעולם, אליו מגיעים עשרות אלפי חוגגים. פעילות העמותה והצלחתה מתאפשרות בעיקר הודות לחשיפה גבוהה במדיות החברתיות. לעמותה למעלה מ-70,000 חברים בדף הפייסבוק, 40,000 כניסות חודשיות לאתר, 20,000 מכותבים לרשימת התפוצה וכ-10,000 עוקבים בחשבון האינסטגרם. ב-2013 החלה העמותה בפרויקט סימון המוצרים, וכבר עתה ניתן לראות את הסימון על למעלה מ-2,000 מוצרים בסופרים ברחבי הארץ. את התו תפגשו על מוצריהן של החברות הגדולות במשק, כגון קבוצת שטראוס, תפוגן, שצטוביץ', טבעול, קנייה חכמה, אלמה, ופלימן, השחר העולה, סופרב, אלטמן, מרשל, ולדה ועוד. מאות חברות פונות לקבלת תו הויגן פרנדלי במטרה להנות מהיתרונות הבאים. פרסום המהלך הטבעוני לקהל יעד ממוקד במדיות העמותה. השתתפות באירועי העמותה. יצירת ערוץ פתוח להתייעצות בנושאים כגון שיווק ודרישת הקהל הטבעוני למוצרים חדשים. מתן שירות מעולה לקהל הטבעוני ההולך וגדל, שחוסך ממנו את הצורך לבדוק את הרכיבים בכל מוצר. שימוש בלוגו העמותה לפרסומות במדיה, פליירים, עמוד פייסבוק, אתר החברה ועוד. אז איך מתקדמים? חותמים על הסכם התקשרות מול העמותה. מעבירים לבדיקת העמותה רשימה מסודרת המכילה את שם המוצר, מספר הברקוד ופירוט הרכיבים. מעבירים לעמותה תשלום חודשי של 50 שקלים עבור כל 10 מוצרים אותם אתם רוצים לסמן. נשמח לשיתוף פעולה פורה שיגביר את המודעות הכללית בארץ למגוון ועושר המוצרים המוצעים לצרכן הטבעוני. מוצרים שאינם מכילים מרכיבים מן החי יקלו את חיי הצרכן הטבעוני וישאירו את העסק שלכם בלקוחות נוספים. תודה.